היי, הסרטון הבא על גרפים של פונקציות אלמנטריות במישור. אנחנו הפעם נדבר על אקספוננט. אז קודם כל, איך נראה הגרף של אקספוננט? נכון? זה מה שמעניין אותנו. אז הגרף נראה ככה, בוא נשים את המישור, וזאת הצורה. מה אנחנו יכולים להסיק מהגרף הזה? אז קודם כל, בוא נתחיל עם התחום הגדרה. תחום הגדרה, אין לי שום בעיה עם אף X. כל ה-X הם מוגדרים, תחום הגדרה הוא כל X. הלאה. שימו לב שהאקספוננט הוא חיובי לכל X. כן? כל X שאתם מביאים, האקספוננט הוא חיובי. זאת תכונה חשובה, במיוחד בחדווה 1 בחקירות. שים לב שלא משנה איזה X מציבים, גם X'ים שליליים, התמונה, E בחזקת X, העקומה עצמה היא חיובית, מעל ציר X, כל ה-Y'ים החיובים. אוקיי. בואו נדבר על גבולות מרכזיים או נקודות עיקריות בגרף. אז כאשר X שואף למינוס אינסוף, יעני שאנחנו מאוד מאוד הולכים שמאלה, אנחנו שמים לב שהגרף הולך ונושק ל-Y שווה 0, הגבול הוא 0. האקספוננט הוא חיובי תמיד, אבל כשאני הולך מספיק שמאלה, אני מתקרב ל-0 כרצוני. מה עם הנקודה X שווה 0? מה ה-Y פה? אז טוב, אם בחזקת 0 אנחנו יודעים שזה 1, אז ה-Y הוא 1. ועוד נקודה אסטרטגית חשובה, מה קורה כאשר אני הולך מאוד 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 רחוק ימינה, זאת אומרת ש-X שואף לאינסוף. אז ש-X שואף לאינסוף, אני שם לב שה-Y עולה מאוד מאוד למעלה, זאת אומרת, ה-Y הולך לאינסוף. אז אלה נקודות אסטרטגיות שכדאי שנדע. מה עוד כדאי שנדע על אקספוננט? אז קודם כל היא מונוטונית עולה ממש. כשאני הולך משמאל לימין, אתם רואים, הגרף עולה, עולה ממש. עוד דבר, היא חד-חד ערכית. כן, כל ישר מקביל לציר X חותך לכל היותר פעם אחת את הגרף. זאת אומרת, מעל ציר X הוא חותך פעם אחת, מתחת לציר X הוא לא חותך בכלל. אז היא חד חד ערכית. שימו לב שהיא לא על, אבל, כן, כי יש לי פה ישרים, כמו שאמרתי, שמקבילים לציר X מתחת לציר X, שהם לא חותכים אפילו פעם אחת את הגרף. אז היא לא על כל ה-Y'ים, אבל אם אני אגביל את עצמי רק לקטע מעל הנקודה 0 עד אינסוף, אז היא על 0 אינסוף. על כל ה-Y'ים שגדולים מ-0 עד אינסוף, היא על. אז אם אני מצליח להגביל לה איזשהו חלק בטווח שבו היא על, ואני יודע שהיא חד-חד ערכית לגמרי, אז היא הפיכה. כן? כן? היא הפיכה, כאשר ה-X'ים הם מ-מינוס אינסוף אינסוף, וה-Y'ים אני מגביל אותם ל-0 אינסוף. כי שם היא חד-חד ערכית ועל בתחום ובטווח הזה. מי ההפיכה שלה? אז מסתבר שההפיכה שלה זה לן איקס, כן? שלן הולכת מ-0 אינסוף עד מינוס אינסוף אינסוף. לן איקס זה הפונקציה ההפיכה של E בחזקת איקס, ואם אני רוצה לראות איך זה נראה, אזכיר לכם, פונקציות הן הפיכות, פונקציות הפיכות אחת לשנייה, הן שיקוף אחת של השנייה מסביב לישר Y שווה X, אז זה ייראה ככה. כן? שכאן זה הלן, כן? כמו שכתבתי. זה הלן, זה E בחזקת איקס, זה הישר Y שווה X, ויש שיקוף אחד של השני ביחס לישר y שווה x. יפה, אז ההפיכה שלי בחזקת x זה לן x, מפתיע, לא מפתיע, זה המצב. עוד כמה דברים. קודם כל לגבי תכונות. תכונות של e בחזקת x זה כמו תכונות רגילות של פונקציה מעריכית. e בחזקת x, אז e בחזקת x כפול e בחזקת y זה e בחזקת x ועוד y. e בחזקת x חלקי e בחזקת y זה e בחזקת x מינוס y, או אם אני רוצה לראות את זה למטה, אם המעריך למטה יותר גדול, 1 חלקי e בחזקת y מינוס x, ואם יש לי מעריך על מעריך, זאת אומרת e בחזקת x, כל זה בחזקת y, זה מכפלת המעריכים, e בחזקת x כפול y. מצוין, זה תכונות יסודיות, כמו בפונקציות המעריכיות הרגילות a בחזקת x, אקספוננט זה רק מקרה שהבסיס שלי הוא e, שאני מזכיר לכם, E זה 2.718, זה מספר. אוקיי, מה עוד? איך פותרים משוואה של אקספוננט? איך אני פותר את המצב E בחזקת X שווה B? טוב, אז אני מפעיל את הפונקציה ההופכית לן בשני אגפים ומקבל ש-X זה לן B. אז E בחזקת X שווה B, אם ורק אם, X שווה לן B. ככה זה הפתרון. ודברים אחרונים שאפשר עוד שנגיד על אקספוננט, זה קודם כל היא רציפה וגזירה לכל X. קודם כל התחום הגדרה שלה היא רציפה וגזירה. הנגזרת שלה של E בחזקת X זה E בחזקת X, וזה גורר לי שאינטגרבילית גם לכל X, והאינטגרל שלה
כן? האינטגרל של E בחזקת X הוא E בחזקת X. טוב, ועוד קבוע תמיד. זהו, זה מסיים לנו את הסרטון הזה על אקספוננט. תראו שאתם יודעים לסרטט אותו, מבינים את התכונות שלו, ושיהיה לכולם טוב. יאללה, חתכתי.